אני הזכרתי כאחד מהנושאים המרכזיים שאנחנו אמורים לטפל בהם, זה ההתרחקות מיהדות העולם והמשבר הצפוי, לדעתי, את כבר טוענת שהוא פרץ, בין הקהילה היהודית בארצות הברית לבין מדינת ישראל על רקע פעילותו כבר, או עלייתו ופעילותו של הנשיא החדש. אנחנו מקבלים על זה הרבה הדים בכנסת, אני מקבל כי אני גם נוגע בכך בסדולות אחרות. אין ספק שהקהילה היהודית עוברת שינויים, מנסה להתאושש מההלם, אבל כל יום נופלים עליה דברים חדשים, ואם מדינת ישראל אמורה למלא איזשהו, בין תפקידים שהיא אמורה למלא, זה אחד מהם זה לייצא גם את הקהילה היהודית בארצות הברית במגעים עם הממשל, וראש הממשלה כנראה החליט איזושהי החלטה אסטרטגית, איפה, את מי הוא מעדיף בקרע הזה או באימות הזה בין הקהילה היהודית בארצות הברית לבין הנשיא החדש, ולכך אין לי ספק שיהיו השלכות ארוכות טווח. אבל אנחנו נעלה את הנושא ונדון. זה כולל גם את ההסדרים בכותל. ההסדרים בכותל זה הבעיה המרכזית היום. כן, קודם כל, הבעיה, מאז שטראמפ עלה, אני חושב שעלו על סדר היום דברים עוד יותר חשובים. עד לאחרונה זה היה הכותל. הכותל עדיין קיים, והוא מיקרו-קוסמוס של היחסים בינינו לבין הקהילה היהודית בארצות הברית. הוא משקף את הרמאות שקיימת פה. מדינת ישראל הבטיחה להם הבטחה, ממשלת ישראל החליטה החלטה, והדברים תקועים כבר שנה פלוס אחרי ההחלטה, ואף אחד לא מוכן להיכנס לתוך המים האלה, בגלל שהוא יודע שהוא יטבע, והיהדות בארצות הברית זוהמת על כך שהמתווה, מתווה הכותל, לא מתקדם. אנחנו פה לא יכולים. מי? מי עוד רצה מה? דני, לא, לא אחר כך, דני, לא עכשיו כבר. באמת, כי אנחנו צריכים לנעול. אני מצטער. תראו, נשמעו בו הרבה דברים חשובים. הדיון התנהל באמת בשקט יחסי, לא מפני שהנושא לא צועק, אלא מפני שהאנשים בחדר הזה הם קצת יותר מדי מנומסים לכללי המקום הזה, אבל זה לא אומר שהדברים הם לא חשובים, ולא אומר שהדברים אינם חודרים, וזה לא אומר שאנחנו לא מתכוונים לקחת את המערכה מפה הלאה לשלבים נוספים. אנחנו לא נסתפק במפגש הזה או באירוע הזה. הוזכרו הרבה דברים. אחד מהם זה החלשה מכוונת של המשרד, כמו שאמרה ידידתי ליל. אני חושב שיש בכך אמת רבה. אם מסתכלים על ההחלטות השונות שהתקבלו, קריאת נתחים מהמשרד לטובת משרדים אחרים, ואי התייחסות אליו, ואמרתי והזכרתי, היום אנחנו נקדיש כנראה את היום, והלילה, אני לא יודע עד מתי, לחוק ההסדרה, לא שמעתי מילה אחת ממישהו במשרד החוץ, מה עמדתו על חוק ההסדרה. אני שומע את הבית המשפטי, אני שומע את הבית הדין, איפה משרד, מה זה הולך לעשות למדינת ישראל, לאן זה יביא אותה, איזה השלכות יהיו לך. לא שמעתי, כאילו המשרד הזה הוא משרד שקוף, הוא לא קיים, או אולי הוא אומר את זה בדיוני דיונים שאיש לא יודע עליהם. בעבר, אפילו כשהמשרד לא היה עמד בראש העדיפויות, עדיין ידענו תמיד מהי עמדת משרד החוץ. ידענו שמשרד החוץ התריע, משרד החוץ הזהיר, משרד החוץ אמר שזה יהיה מהלך שלילי וכולי, על זה או על דברים אחרים. המשרד לא קיים, הוא לא שחקן יותר במגרש הזה, וחוק ההסדרה עוד פעם ממחיש את זה. אנחנו נמשיך, אני אומר לכם באחריות מלאה, אנחנו לא מתכוונים לעצור פה, יחד עם מתווים, יחד עם החברים בוועד, יחד עם הדיפלומטים, הדור הזה של הדיפלומטים, יש פה בטח בחדר איזה כמה מאות שנות דיפלומטיה שהן נכס בפני עצמו, ואני מקווה שהם, אני יודע, אבל אני מקווה שהם לא מתבזבזות, והמערכה לא מסתיימת, כדי שתנוח דעתכם, נמשיך ונחפש דרכים נוספות גם למהלכים ציבוריים וגם בתוך הכנסת, הקמת ועדה לחוץ היא חלום ישן שיושב ראש הכנסת וקודמיו התנגדו לו. הם מעדיפים להשאיר את נושא החוץ בוועדה, ואני חבר הוועדה הזאת, הייתי אומר שהמליאה מקדישה בין אחוז או שניים מדיוניה לנושא חוץ, וועדת המשנה, מה לעשות, אין לה שום תפקיד, אין לה שום חשיבות, והיא סתם נזרקת בשולי הדרך, לצערנו. אז עד כאן אני מסיים. אני רוצה להודות לכל חבריי שעסקו בכך, קודם כל לך, נמרוד, לצוות שלי, ללפיד, לליסה, לנועה ולאנה, וגם למרב סלע. כולכם תבואו על התודה, ושוב פעם, אני שמח שבאתם, ואתם השקעתם פה שעתיים חשובות בנושא שהולך וימשיך ללוות אותנו. תודה רבה.